חברים וחברות יקרים, ברוכים הבאים לערב הסיום של מחנה סערים. אתם יודעים חברים שלי, אנשים שואלים אותי, תגיד שירי, גם לנו תעשה מצגת מגניבה בסוף המחנה? ואני אומר להם, בואו תספרו איתי, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... רדיו מחנה סיירים סיירים Bum bum bum.
ba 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 na na ba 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 na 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 ba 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 וואי וואי וואי, איזה מחנה היה לנו פה. אתם יודעים חברים שלי, אנשים שואלים אותי, תגיד שירי, יש חיים אחרי מחנה הסיירים? ואני אומר להם, לא. זהו חברים יקרים, נראה שהגענו לרגע הסיום. אני מאוד, אבל מאוד אתגעגע עליכם. אתם מוזמנים לכתוב לי בפייסבוק. להתראות לכם. וצ'ירי בום!